קודם כל יש את העניין של, בציור הדיוקן שלי, יש מודל ויש צייר. אני במקרה הצייר המתבונן, אבל מבחינתי מאוד חשובה הדדיות. אני מסתכל על המודל והמודל מסתכל עליי. יש מבט הדדי, יש אישור הדדי על קיום. אני ממלא תפקיד בשביל המודל, והמודל ממלא תפקיד בשבילי. ובדרך כלל המודלים שאני מצייר אותם, אפשר להגיד תמיד, המודלים שאני מצייר אותם, הציורים שיש להם ערך בעיניי, זה ציורים שהמודל בא שאני אצייר אותו, המודל צריך את הציור. כלומר, יש ערך לזה שהמודל יושב ומישהו מסתכל עליו, אני מסתכל עליו, ואז המודל נוצר על הבד של הציור לאט לאט דרך הציור. אני משתף את המודל בתהליך, אני מראה למודל את הציור, יש צורך באישור של המודל, גם כשהציור גמור, שהמודל שאני מצייר אותו, מרגיש, בדרך כלל מרגישה, ש... כלומר, היו מודלים שאמרו לי, זה לא דומה לי, זה אני. אוקיי? שהצלחתי באמת להכיל את האדם לתוך, לתוך הציור, ואז זאת אומרת שאני ראיתי את המודל. כלומר, והציור הוא סוג של דיאלוג ביני לבין המודל, כי זה אני רואה את המודל, אבל גם המודל צריך לראות את עצמו בתוך התהליך. ומודל שלא מסוגל לראות את עצמו, באמת, נכוחה, באמת להסתכל על עצמו, זה מודל שאני לא יכול לצייר אותו. אני יכול לצייר מודל שרוצה לראות את עצמו, וגם דרכי הוא רואה את עצמו. ואז התהליך הזה הוא תהליך לפעמים מאוד מאוד ארוך. לפעמים זה תהליך של ישיבה אחת, זה תהליך מאוד מאוד ארוך. אבל מה שמעניין בתהליך הזה זה שאני עושה את המודל מאוד מאוד דומה למודל. כלומר, המודל צריך לזהות את עצמו, גם אני כמובן צריך לזהות אותו. אבל בעומק, בעומק של המודל, אז יוצא כל אדם. זאת אומרת, אני מרגיש ש... בעומק כולנו אותו דבר, משהו תשתיתי שקורה בעצמו, אני לא מנסה לעשות אותו, אבל החוויה היא שבעומק, בעומק של המודל, כולנו נמצאים שם, וזה אותו דבר בדיוק, לא השתנה שום דבר מאז האדם הראשון. אני מסתכל על עצמי, אני מנסה להכיר את עצמי, להיפגש עם עצמי, להבין את עצמי, כי הפעולה של הציור היא לא פעולה של העתקת המודל, אלא ההבנה. אני מנסה להבין את המודל, זה לא לעשות כמה טריקים שיצא דומה, אלא ממש לנסות להבין את המודל דרך המהלך הקטמי, דרך המוזיקה של הציור, דרך המוזיקה של הכתמים, דרך האטמוספירה הצבעונית. כלומר, יש פה איזה שהם דברים ששייכים לציור, לא למודל ולא למודל, שייכים לציור, לשפה הציורית. ואז אני נושא את הצורה שלי, או של המודל, מי שיהיה, דרך השפה הציורית. כלומר, אני, כמו שאמרתי כבר בשעתו, זה כמו קול וטקסט. אז הציור זה הקול שנושא את הטקסט. אז הקול הוא שלי והטקסט הוא שלי, וביחד הם מתחברים. ובדיוקן עצמי, זה גם המראה שלי, ואני לאט לאט מנסה להכיר את עצמי, ואני חושב שאחרי הרבה הרבה שנים, אני מצליח לצייר דומה את עצמי. מעבר למה שאני מצייר, אז אני עושה ציור. ואני מאמין ש... כמו שאנשים כותבים מוזיקה, ויש את העניין של האוקטבה, או של הסולם. אז הנושא של הסולם, זה נמצא בתוך בני האדם. אוקיי? כלומר, לא מישהו ימציא את זה באופן מלאכותי. המרווחים האלה הם מתאימים לנו, זאת אומרת, הם חלק מהמוזיקה שהיא משהו פנימי שלנו. ואם, ואנשים יכולים לשמוע מתי יש יציאה מסולם. אוקיי? בגלל שזה משהו פנימי, אותו דבר בציור. כלומר, הציור זה תשתית, זה ביטוי של התשתית הכי עמוקה של הנפש שלנו, לפי דעתי. כמו מוזיקה. היחסים בין הכתמים, היחסים בין הצבעים, האטמוספירה הצבעונית. האטמוספירה הצבעונית, אגב, בעיניי זה מאוד דומה לסולם במוזיקה. יציאה מהאטמוספירה הצילומית זה כמו יציאה מסולם. זה אפשרי, אגב, אבל צריכה להיות איזה סוג של הצדקה, רגשית או אחרת. אז אני מתעסק בציור, אני לומד את הציור, וכמו שאולי מישהו כבר שמע ממני, הבסיס של הציור זה הקטם שאני תופס בהווה. הציור זה דבר שנתפס בהווה, כל קטם אני מניח בהווה, אני שוקע בתוך ההווה הזה, אני משתדל כמה שיותר להיות נוכח בתוך ההווה הזה, ואז בסוף הציור זה קונסטרוקציה של הווה מתמשך. אוקיי? הווה ועוד הווה, בסוף בונה איזה קונסטרוקציה. אז יש כל הזמן מהלך בציור של אימצות בתוך ההווה, שקיעה בתוך ההווה, וארגון שלו, שזה קצת להסתכל על הציור מרחוק. זה כמו דימוי ש... אתה זורק אבן לתוך האגם, ואתה צולל עם האבן בתוך האגם, ואחר כך אתה מיד יוצא כמו ציפור, ורואה את המעגלים שהיא עושה באגם. כלומר, שזה ראייה גם מאוד מאוד פנימה עם הקטם, וגם לראות מה זה עושה במרחב. אז לפעמים זה מצליח לעשות את המעבר הזה, ולפעמים זה פחות מצליח, אבל המעבר הזה זה האתגר של הציור.
השיעור. המסר הוא כדי לעסוק באמנות, אתה צריך קודם כל להקשיב לעצמך. זאת אומרת, אמן זה מי שמצליח לשים את עצמו כאדם בתוך העולם של האמנות. אבל קודם כל צריך לשים את עצמו כאדם. זאת אומרת, אמן זה מישהו שהוא מרשה לעצמו לפעול באמת בתוך המרחב הזה כאדם שלם. והוא לא עבד של איזה ביקורת, של איזה טכניקה, אפילו שכמובן משתמש בטכניקה, הרי אין שום ספק, ופועל בתוך דיסציפלינה מסוימת תמיד. אבל אמן זה קודם כל מישהו שהוא קודם כל מרשה לעצמו להיות אדם. וזה מה שאני מנסה ללמד, זאת אומרת, לתת לאנשים להנחיח את עצמם ולהיפגש בשפה הציורית, ואני מלמד אותם את השפה הציורית, אבל השפה הציורית היא משהו שהוא גם שייך לאדם הפרטי, וגם כמובן משותף לכולם, ועל סמך זה גם עושים דיאלוג, כמו שאמרתי עם הפורטרטים, בסוף כולנו אותו דבר. אוקיי, ולמעשה אני מנסה ללמד את התלמיד להפיק מעצמו את השפה הציורית, אבל גם לראות איך אחרים עשו את זה. אמנים גדולים בעבר שהם עשו אותו דבר, הפיקו מעצמם את השפה הציורית. אז זה גם ללמוד מאיך אתה מתבונן על העולם, איך אתה מממש בציור את תפיסת העולם שלך, מצד אחד, וגם לראות איך אמנים אחרים עשו את זה, איך טיציאן עשה את זה. Okay, ואז אתה לומד מטיציאן, או לומד ממישהו אחר. זאת אומרת, זה סוג של מפגש עם עצמך, במקום הכי עמוק שאפשר, ומצד שני מפגש גם במקום הכי רחב עם ההיסטוריה של האמנות, עם איך אנשים אחרים מימשו את עצמם בתוך השפה. והכל כמובן בתוך ההקשר התרבותי של עכשיו, בגלל שמבחינתי אם מדבר על מסר תרבותי, אז מאוד מאוד משמעותי בשבילי להנחיח את האדם הפרטי החד פעמי, לחלוטין חד פעמי בתוך הסביבה שלנו, שסביבה משעתקת, סביבה שמוחקת את היחיד, זו סביבה שמאוד מנסה להפוך את האדם לפונקציונלי בתוך החברה, להרוויח כסף ולמלא תפקיד ולהצליח בתוך התפקיד הזה. אז המסר שלי קודם כל הוא מסר הומניסטי, שקודם כל האדם הבודד. טוב, אני מלמד קורסים מסודרים בבצלל, במחלקה לתקשורת חזותית ובמכללת תורנים בטבעון. ואני מלמד גם קורס פרטי. אז כמובן, מי שמגיע לאורנים או לבצלל, אז הוא צריך לעבור בחינות קבלה, ויש איזה סף מסוים של קבלה. אבל מאוד מאוד חשוב לי לציין שהקורס הפרטי שלי, אני לא עושה שום בחינות כניסה ושום מיון, אפילו שהכיתה שלי מלאה והייתי יכול לעשות סלקציה. כל מי שמעוניין ללמוד, כל מי שחשוב ללמוד, מבחינתי זה מספיק לי. זאת אומרת, ואין לי שום סלקציה מבחינת ניסיון, גיל, שום דבר. פשוט, באמת, המפגש האנושי הוא מה שמשנה בשבילי, והכיתה נבנית באופן אקראי ממי שמגיע. ולכן יש בכיתה גם צעירים יותר, וגם מבוגרים יותר, וגם מנוסים יותר, וגם בכלל לא מנוסים, וכל אחד עובר את התהליך שלו. כן, אני רוצה להגיד שבשבילי החיים הרבה יותר חשובים מאמנות. בני האדם הרבה יותר חשובים מהפורטרטים שלי. כלומר, נגיד, האנשים שציירתי הם, כמובן, אני חושב שאני אומר דבר מובן מאליו, הרבה יותר חשובים מהפורטרטים שלי. ובעיניי, ציור מקבל את הערך שלו דווקא מזה שהחיים יותר חשובים. זאת אומרת, הציור אמור להכיל את זה שהחיים חשובים ממנו. ובשבילי זה משהו מאוד עקרוני, באתיקה של הציור שלי. כלומר, עמק ישראל הרבה יותר חשוב מהציור שלי. ואם לציור שלי יש ערך, זה בגלל שהוא הצליח להכיל את זה שהעמק חשוב ממנו.